דלוק. טוב, השיעור הזה במסגרת שבוע החזרה. רב תמיר ביקש ממני לתת משהו יותר עם כנפיים, יותר מחשבתי, שצומח מתוך העיסוק בסוגיות שעסקנו בתחילת שניים אוחזים, אבל באמת באיזה ניסיון יותר מחשבתי. אז השיעור הזה הוא, אף על פי שהוא כביכול נקרא שיעור כללי, הוא שיעור כללי מאוד. כלומר, זאת אומרת, הוא שיעור שבאמת נותן איזה מבט יותר רוחנית, מחשבתית על הסוגיות. אז מי שמצפה ללומדס, אז שיעלה למעלה לעזרת נשים. אז צריך לומר ככה, מי שנתקע לראשונה במשנת שניים אוחזים, בתחילת בבא מציע, ומפנים את מה שהוא רואה לנגד עיניו, צריך להתעכף בין שוק לחרדה. מפני שמשנת שניים אוחזים, והסוגיות המתגלגלות בעקבותיה, מניחה יסוד שמופיע בכל מיני מקומות בשס, בקטנה, אבל פה היא מופיעה באופן מרכזי, וצריך לומר שהיסוד שמופיע פה זה מה, איך מתנהל בית דין במציאות שבה אין לו דרך לברר את הדין. זאת אומרת, מציאות של ספק, אבל ספק שבמהותו הוא בלתי פתיר, אין דרך לפתור את הספק הזה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי, זה אומר אני מצטיע, וזה אומר אני מצטיע, ואין שום יכולת לבית דין לברר, לדרוש ולחקור כדי להגיע למסקנה מי צודק ומי טועה. זה המהות של משנת שני אוחזי, שהיא מציבה אותנו בפני ספק שהוא בלתי פתיר, וכיצד בית דין מתנהלים. לבית דין יש דרכים לחקור, לברר, לדרוש, יש סוגים שונים של טענות, של ראיות, אבל מה קורה במצב שבו אין אפשרות להשתמש בכל הכלים האלה? זו מציאות של ספק. בעצם פגשנו כמה פתרונות בסוגיות פה ובסוגיות המקבילות. צריך לומר שיש עוד כל מיני פתרונות ביניים, אבל בגדול אפשר להתוות את שלושת הפתרונות. הפתרון של יחלוקו, של המשנה שלנו, הפתרון של כל דעלים גבר, והפתרון של יהיה מונח. שלושת הפתרונות האלה הם פתרונות שכל אחד מהם יש לו כוונה ויש לו הנחות יסוד שעומדות מאחוריו, אם כי גם על ההנחות האלה, גם הגמרא כבר וגם הראשונים והאחרונים בוודאי, לעתים מערערים. ובואו נגיד, בואו נתחיל ביחלוקו. אז לכאורה במבט פשוט, נגיד שלא למדן גדול, שהוא מתבונן על הפתרון של יחלוקו לשאלת שניים אוחזים בתלית, אז בוודאי, אני עושה ככה קיצור דרך, כי בסוף אני רוצה להגיע לנקודות המחשבה, בוודאי הפתרון הזה של יחלוקו הוא פתרון שמבטר במבט ראשון לפחות, הוא מבטר על הניסיון לחתור לאמת. ולא רק שהוא מבטר, אלא הוא בהכרח פוסק דין שהוא איננו אמת, אמנם כבר הגמרא, מעלה את האפשרות שזה יכול להיות דין אמת, אם שניהם הגביעו ביחד וכדומה. אבל בסופו של דבר, גם אחרי המימרה הזאת של הגמרא, בסוף התחושה היא שכשאחד אומר כולה שלי, ואחד אומר כולה שלי, אחד אומר אני מצטיע, אחד אומר אני מצטיע, ואני פוסק להם כך אתה חצי וכך אתה חצי, ברור על פניו שהמוטיבציה שלי היא לא לגלות את האמת, אלא לייצר פשרה. ועסקנו בזה ארוכות, על המשמעות של בית דין כמנסה לחולל פשרה, לחולל שלום, לאפשר חיים תקינים בלי מריבה, ואף במחיר החטאה לאמת, שהוא יודע שהוא לא פוסק בהכרח דין אמת. כל המושג של פשרה והמשמעויות שלו שעולה מתוך יחלוקו, בעצם המוטיבציה שעומדת מאחורי הפתרון הזה, כאמור, לא מתוך האפשרות שהוא יכול לגלות את האמת, אלא מתוך יותר הסברה הנראית לעין, שהפתרון הזה רק מבקש לאפשר להם לחזור הביתה ולהמשיך לחיות בשלום, הפתרון הזה מעדיף את נקרא לזה ככה באופן ציורי, את השלום על פני האמת,
ומוותר על האפשרות להגיע לאמת, ולא רק מוותר עליה, אלא גם מוכן במרכאות להשליך אותה לארץ. כן? להשליך אותה לארץ למען השלום. זה בעצם מה שעומד מאחורי הפתרון הזה. אמנם, יש וריאציה שאני אומר שעצם זה שהיא קיימת, היא מלמדת על המוטיבציה שעומדת מאחוריה, שאומרת לא, גם זה לא היה נאמר, לולי הייתה אפשרות שזה יהיה דין אמת. זאת לולי האפשרות ששניהם היו מגביעים ביחד, ששניהם הגביעו ביחד, ולכן באמת כל אחד צריך לקבל חצי, לא היינו אומרים את זה. האמירה הזאת היא וריאציה של דין יחלוקו, או מנסה לצבוע את דין יחלוקו באופן אחר, ולהגיד, על אף שאין לנו דרך בספק הזה, הוא ספק שהוא לא פתיר, על אף שאין לנו, אנחנו כן מנסים, כעיוורים באפלה אולי, לראות לאיזה כיוון שבסוף הוא כן יפגע במטרה. זאת אומרת, שבסוף הוא כן ישקף את דין האמת. מה שעומד מאחורי המוטיבציה הזאת, אני רוצה לומר, זה בכל זאת האמונה שגם במצב כזה של ספק, אפשר לבית דין, לא תש כוחו של בית דין, גם במצב שאין בידיו את הכלים הסטנדרטיים לפתור את הבעיה, לא תש כוחו בשאיפה שלו לפחות בכל זאת, לקלוע לדין אמת. בסדר? זה אולי שתי הווריאציות של יחלוק. אל מול הפתרון הזה יש לנו שתי וריאציות אחרות שהן גם שכנות אחת של השנייה, והפתרון האחד הוא כל דאלים גבר. ועל פניו, כשאנחנו מתבוננים על הדין של כל דאלים גבר, הוא דין מאוד מאוד תמוע, נכון? זאת אומרת, כיצד אנחנו מתירים, אנחנו גם משתמשים בשפה שלנו, כשאנחנו מדברים על כל דאלים גבר, בדרך כלל כביקורת, לי דין ולי דיין, כל דאלים גבר. זאת אומרת, איך הפתרון הזה מוצג כפתרון של דרך המלך, במקרים מסוימים, אבל כפתרון לגיטימי, שמתרחש על ידי בית דין שאומרים כל דאלים גבר. שתי אפשרויות להתמודד עם הקושי הזה, איך בית דין מאפשרים כל דאלים גבר, איך הם מאפשרים לתופעה כזאת להתרחש. אפשרות אחת שהיא מובאת בשיטת הראש שראינו אותה ארוכות ואפשר לדבר על הניואנסים בה, שוב, כמו ביחלוקו, יש בה משהו שכן אומר, זה יכול להיות אמת. המוטיבציה המוגברת של הבעלים האמיתיים ועוד כהנה וכהנה, ראינו שיש הרבה קשיים עם הטיעון הזה, אבל בכל זאת שוב אני רוצה לדבר כרגע לא על החילוקים, לא על הלומדס של הדבר הזה, אבל על תנועות יותר פנימיות, מוטיבציות שעומדות מאחורי, הצעות של פירוש. אני חושב שהמוטיבציה שעומדת מאחורי סוג כזה של פרשנות זה להגיד, אולי בכל זאת גם הפתרון הזה יכול לחתור באיזשהו מקום לדין אמת. האפשרות השנייה, שאולי היא יותר על דרך המלך להבין את כל דאלים גבר, זה להגיד, בית דין לא מאפשרים. זה לא שהם מאפשרים כל דאלים גבר, הם פשוט לא מתערבים. הם אומרים, במקרים שבהם אין לנו דרך להכריע, אנחנו לא מתערבים. אנחנו לא פוסקים כל דאלים גבר, אנחנו נמנעים מלפסוק שהתוצאה של זה במובן מסוים, זה כל דאלים גבר. הדבר הזה עולה, החקירה הזאת או השאלה הזאת עולה מהמחלוקת שמופיעה שם בגמרא, ביחס לאפשרות של האם בית דין תופסים במקרה שאחד אומר, אני יכול להביא עדים, תחזיקו את זה אצלי, תחזיקו את האונייה הזאת, הספינה הזאת אצלכם, כי אני יכול להביא עדים. האם תופסים או לא תופסים, נכון? רב הונא אומר, בית דין לא תופסים, ורב יהודה אומר, תופסים. ואחר כך השאלה השנייה שנשאלת, נו, ונניח שאם תופסים, ועכשיו הסתבר שהוא לא יכול להביא עדים, האם זורקים בחזרה את הספינה למים ואומרים כל דאלים גבר, או שלא מפקינן, לא מוציאים, ושוב מחלוקת, הפעם נדמה לי זה רב פאפה שאומר לא מפקינן, ורב יהודה לשיטתו אומר, הפוך, רב פאפה אומר מפקינן, ורב יהודה לשיטתו אומר לא מפקינן. עכשיו יש פה שתי עמדות, גם ביחס לתפיסה וגם ביחס להפקעה, שאני חושב עומדת, הסברה או החקירה שעומדת מאחוריה, המחלוקת הזאת או המחלוקת הכפולה הזאת, היא בדיוק מה שאמרנו. זאת אומרת, לשיטתו של רב יהודה, הפתרון של כל העם דאלים גבר הוא פתרון שבית דין לא מתערבים. זאת אומרת, בית דין אומרים, אנחנו לא מכניסים את ידינו לתוך הקלחת הזאת, כשאין לנו דרך להוציא את הקלחת הזאת בסדר. ולכן מבחינת רב יהודה, אני לא יכול לתפוס את המציאות, אני לא יכול לתפוס את הדבר הזה, כשזאת מציאות, כשזאת מציאות מסופקת, תביא עדים, נתפוס. כל עוד לא הבאת העדים, המציאות הזאת היא מציאות שכרגע במה שיש לנגד עיניי, בית הדין, אין לי דרך לפתור את הספק, אני לא מתערב.
ולכן אני לא תופס. וכנל גם אפשר להגיד הפוך, ואם תפסתי, אומר רב יהודה, אני גם לא יכול להפקיע אם הוא לא הביא עדים. כי ההפקעה של זה היא כבר פעולה אקטיבית, אז באמת זה הופך להיות פסק של בית דין. זה כאילו בית דין מחזיקים את הכדור הזה ואומרים, אני סופר עד שלוש, אני זורק באוויר, נראה מי מכם יתפוס. יאללה, לכו על זה. בית דין לא יכולים לעשות את זה לפי רב יהודה. כי כל המהות של כל דעלים כבר זה שבית דין לא עושים פעולה אקטיבית, הם נמנעים, הם לא אקטיביים. בסדר? ואכן כך נפסק לרב יהודה, גם לשתי המחלוקות האלה, לא תפסינן ולא מפקידה. זאת אומרת, נראה שהפתרון של כל דעלים כבר הוא באמת פתרון שבמהות שלו, זה בית דין באים ואומרים, במצב של ספק, אני לא בא לעשות פשרה, אני לא בא למצוא את האמת, אלא אני נמנע, אני לא יכול להתערב כשאין לי כלים. לא יכול להתערב, אני ענב, לא מתערב כשאין כלים. בשונה מהפתרון השלישי של יהיה מונח. כי בפתרון של יהיה מונח, כאן גם כן בית דין אומרים, אם אין לנו דרך, זה, שניהם אני רואה אותם באותו הצד של המתרס אל מול יחלוקו. כי כאן בית דין אומרים, אם אין לנו דרך, אנחנו לא פוסקים, אנחנו לא פוסקים. אבל יש הבדל בין לא להתערב, כל דעלים כבר, לבין, במובן מסוים, להפקיע את החפץ, אני אומר את זה באופן ציורי, כן? זה לא חייב להיות באופן הזה. אני מפקיע את החפץ, אני שם אותו אצלי במדפים של בית דין, ואומר, יהיה מונח עד שיבוא אליהו, זה כאילו לבוא ולהגיד, אני לוקח אחריות, אני מתערב, אבל אני לא יכול לפתור את הבעיה, כן? הסברתי זה לתלמידים באיזשהו הקשר. זה כמו מורה, מנהל בית ספר שיוצא למגרש ורואה את כיתה זין, רבה עם כיתה ח' על הכדור, של מי הכדור? כיתה זין אומרים, זה כדור שלנו, אנחנו קנינו אותו. כיתה ח' אומרת, אנחנו קנינו אותו. ויש שתי אפשרויות למנהל. אפשרות אחת זה להגיד, תסתדרו לבד וללכת לחדר מורים לשתות קפה. ולא מתוך התרשלות, אלא מתוך אמירה של ענווה. אני לא יודע לפתור את זה, אז אני לא מתערב, תפתרו את זה לבד. ויש אפשרות שהמנהל אומר, אני מחרים את הכדור, שם אותו אצלי, עד שלא מוצאים פתרון, הוא אצלי. זו התערבות. זו התערבות שלא חותרת לפענוח הסיטואציה, כי אין כרגע פענוח לסיטואציה, אבל זו התערבות שכן בית דין פעילים בתוך המקום הזה. זאת אומרת, הם מישירים מבט אל הספק, הם מתבוננים בו, ואומרים, אנחנו יודעים שיש פה ספק, אנחנו יודעים שזאת אחריות שלנו לפתור אותו, אין לנו כרגע את הכלים לפתור את הדבר הזה, כיוון שאין לנו כרגע את הכלים לפתור את זה, אנחנו מכניסים את המציאות הזאת להמתנה עד שיבוא אליהו. אבל אנחנו לוקחים את האחריות. זו אחריות שלנו. אנחנו מישירים מבט אל הספק, אנחנו לא מסירים את העין אל מול הספק. בסדר? זאת אומרת, לסיכום אני רוצה להגיד שיש פה 4 מוטיבציות שונות. בסדר? ומכאן נגלוש לצד המחשבתי. בסדר? שוב, יש הרבה מה לעיין בסוגיות, וכשלמדנו אותם בפרוטות, היינו שזה יותר מורכב כל דבר, אבל אני מבקש לנסות ללכת עם התנועה הזאת. המוטיבציה הראשונה היא מוטיבציה להגיד לא אמת, אלא פשרה. אני, התפקיד שלי זה לחיות בשלום בעולם הזה, זה היחלוקו. וריאציה של היחלוקו שאומרת לא, זה יכול להיות דין אמת, היא בכל זאת אומרת גם היחלוקו חותר לנסות, זאת אומרת, כאילו להגיד, לעולם לא תש כוחו של בית דין לברר את האמת, לעולם לא נתייאש מהאמת, גם יחלוקו יכול להיות דין אמת. הניסיון בכל זאת להגיע לאמת זה כאילו לבוא ולהגיד, לא משאירים מרחב שבו לא חותרים אל האמת. זה הווריאציה השנייה של יחלוקו. הווריאציה השלישית אומרת במצב של ספק שאני לא יכול לפתור, אני מסיר מבט, אני לא מתעסק איתו. הספק, אני לא יכול להתעסק איתו, כי אין לי כלים לעבוד איתו, לפענח אותו, וכן אני לא מתעסק. והדרך הרביעית אומרת, אני מישיר מבט לספק, אני לוקח אחריות עליו, אני מביט בו, ואני אומר, אני יודע שיש פה ספק, אני יודע שאני לא יכול לפתור אותו, אבל אני מתייחס לספק הזה, אני נותן לו מקום, אני מקבל אותו, והמשמעות האופרטיבית בין הווריאציה השנייה לשלישית היא, האם אני משאיר את זה להכרעה של השטח, של הכוחות הפועלים בעולם, או שאני מונע מהם לעשות את הדבר הזה, שיש בה שאיפה לאמת. הוא אומר, אני לא רוצה שמישהו לא נכון יקבל את זה, להשאיר את זה לכל דעלים כבר. זה להגיד, אולי בסוף החזק ינצח, ולא בכך הצודק ינצח. כשאני מחרים את זה ואומר, יהיה מונח, אני אומר, אני לא רוצה אני כן רוצה שתהיה פה אמת, אבל אני לא יכול לדעת מהי. בסדר? זה... רק להגיד, כן, נכון. נכון, זה המציאות הכי קיצונית, נכון? זאת אומרת שכאילו, כשהדיין בא ואומר,
שם כבר אי אפשר יהיה להגיד בשוד הדיינה את מה שאומרים על יחלוק, הוא שזה יכול להיות דין אמת. כן, נכון? נכון. כן, כן. עכשיו, אני רוצה, עד כאן החלק הראשון, אני רוצה עכשיו לנצל את את הסוגיה הזאת שראינו ואת השאלה הזאת, להמריא, כן, כקרש קפיצה או כצוהר או כחלון, בכלל לעמידה מול ספק. לא רק מול ספק הלכתי, אלא מול ספק בעולם, בחיים, באמונה. זאת אומרת, אם יש איזה מקום שדרכו צריך להיכנס לעולם הספקות, הוא דרך משנת שניים אוחזים. והפתרונות השונים שהיא מציעה להתמודדות עם ספק. אני רוצה להניח כמה תפיסות עולם שמקבילות לארבע עמדות האלה שתיארנו, או העמדה החמישית שהרב שרלו הציג, שהיא הקצנה עוד יותר של העמדה שמוותרת על האמת, כן, של דין יחלוקו, כן? אני חשבתי להכין דף מקורות, אבל אם הייתי מכין דף מקורות, אז זה היה הופך להיות שיעור של שלוש שעות. לכן אני אומר לכם, ואתם מוזמנים לפתוח בעצמכם ולראות. אני רוצה לדבר על על היחלוקו, קודם כל על הדין יחלוקו, על התנועה של יחלוקו, שאומרת, אני מוותרת אל האמת, העיקר זה השלום. זאת אומרת, הפתרון הזה הוא פתרון שבא ואומר, אני צריך לחיות בחיים שלי בשלום, אני יודע שאני לא יכול לפתור את הבעיה, אני יודע שאני לא יכול להגיד דין אמת, אבל אני צריך לחיות בשלום. אני רוצה לתת דוגמה בעיניי לסוג של פתרון כזה. בוא נניח את הספק של התמודדות של דת ומדע כאיזה טסט קייס לאופנים שונים של התמודדות. בסדר? מה אני עושה כשיש לי סתירה בין דת ומדע? שאלו פעם, נדמה לי, את רוזנצווייג, תגיד לי, יש לך קתדרה רצינית באוניברסיטה, ואתה קורא פרשת שבוע, בלק, שהאתון פותחת את פיה ומדברת. איך כאילו אתה אדם רציני? איך אתה יכול להאמין בדבר הזה? אז הוא ענה תשובה יפה ומעצבנת כאחת. הוא אמר, כשאני קורא את זה בשבת בבית כנסת פרשת שבוע, אני מאמין בזה. וכשאני מרצה בקתדרה על הדבר הזה, אני אומר שזה לא יכול להיות על פי המדע. נו, אז, אין אז. ככה אני חי. יחלוקו. עכשיו, העמדה הזאת, מה היא אומרת בעצם? זו עמדה שאפשר לראות אותה כמה זרמים, ואפילו אני חושב שיש מקומות מסוימים שאפשר לראות אצל הרב, עוד מעט נגיע שזאת לא התפיסה העיקרית אצל הרב קוק, אבל שוב אפשר לראות. התפיסה הזאת אומרת, אני רוצה לחיות בשלום עם המדע ורוצה לחיות בשלום עם האמונה. אני לא יכול ולא רוצה להכחיש אף אחד מהם, אבל אני גם לא יכול למצוא את האמת שפותרת את הקונפליקט שבינו לבינו. ולכן אני חי לגמרי עם המדע ואני חי לגמרי עם האמונה, באיזה מין פיצול אישיות כזאת, בלי ניסיון לפתור את זה, אבל אני גם רוצה לומר, למה אני קורא לזה דרך השלום ולא דרך האמת? כי אני לא חושב שהוא חי בקונפליקט קיומי של סתירה. הוא חי בשלום. בלי לנסות לפתור, עם איזו הבנה שהוא לא יודע, איזה ויתור על האמת, ואמירה, אני לא יכול לחתור לאמת. יש שאלות שאני לא יכול לפתור אותן. אני לא חווה את הקונפליקט כמו שעוד מעט נראה, אצל מישהו אחר, לא אגלה לכם עדיין מי. אני לא חווה את הקונפליקט, אני חי בשלום עם זה, אני חי בשלום עם זה, אני נותן לזה את מה שצריך, נותן לזה מה שצריך. איך זה הולך ביחד? איך זה עומד מול האמת? אני לא יודע, זה לא הולך מול האמת, אבל זה לא מה שמעניין אותי. מעניין אותי שאני יכול לקום בבוקר, ללכת לבית כנסת שלי ולהתפלל באמונה, וללכת לקתדרה שלי ולדבר במדע. הפתרון הזה של יחלוקו, שיש אנשים שגם היום חיים ככה, אני חושב, הוא הפתרון שמבקש להניח את הערך של השלום, של ההתנהלות בתוך החיים, כערך מרכזי, תוך ויתור על החתירה לאמת. זה אולי אפשר לומר הפתרון. אני לא רוצה בעיקר להתעסק בו, אני רוצה כמובן להגיע, אתם תכף תראו לאן אני חותר, אבל זה כדי להניח את הדבר הזה. הדבר השני שאני רוצה לומר זה דווקא על כל דעלים כבר, על הסרת המבט מן הספק. ואני חושב שהפתרון הזה אפשר למצוא אצל אותם אלו, וביניהם רבי נחמן בגרסה העממית שלו, כן? שאומר, תסיר את המבט מן הספק.
תעקוף אותו. אל תיכנס אליו. אל תנסה לפתור אותו. אל תנסה לפענח אותו. חשוב להקדים שאני מדבר עלינו כבית הדין, שניצב אל מול הספק. כן, האדם הוא בית הדין שניצב אל מול הספק. איך הוא מתנהל? ההקבלה של ההתנהלות שלי צריכה להיות הקבלה לבית דין. אז הפתרון הזה יגיד רבי נחמן לבית דין, עזוב את הספק. עזוב את הספק. יש לזה מחירים שאתה עוזב את הספק למה שיקרה בעולם, למה שיקרה בשטח. אל תנסה לפענח אותו, אל תנסה להכיל אותו בתוכך באיזשהו אופן. תעקוף אותו. תמימות ופשיטות. שאל תתעסק, אל תלמד מורה נבוכים, ואל תלמד פילוסופיה, ואל תשאל את השאלות. תהיה תמים, יש לך שאלה, תשכח ממנה. תגיד, אני מאמין בריבונו של עולם. אני אומר, זה לא כל דאלים גבר, כמו שיותר הוא מבטא את התנועה שתיארתי שעומדת מאחורי כל דאלים גבר, והיא אומרת, נסיגה אחורנית כשאני רואה ספק. חוסר רצון לנסות להתעסק איתו בכלל, להשאיר אותו מאחור. ואני רוצה עכשיו להגיע לשני הפתרונות האחרונים שנשארו לנו, שבהם אני רוצה לתת יותר משקל. זה הפתרון של יחלוקו כבכל זאת מבקש לברר דין אמת. כלומר, אי הוויתור גם במציאות הכי הכי ספקנית על השאיפה בכל זאת אולי לקלוע אל האמת, אל מול הפתרון של יהיה מונח. אני רוצה להציע, ככה על דרך הדרוש, שהפתרון של החתירה לדין אמת בכל מחיר, או האמונה באפשרות להגיע לאמת בכל מחיר, אני רוצה להציג אותו כתפיסת הרב קוק. והרב, ביחס לעיסוק בספק ובוודאי, אומר את הדברים הבאים, אני אקריא לכם, לא הבאתי לכם דף מקורות, אבל היא פסקה לא קשה, והיא גם מוכרת לפחות לחלק מכם. היא מופיעה בשמונה קבצים, קובץ ה', פסקה קופטת ז'. כותב הרב כך, מדרגות אחר מדרגות עולות הוודאיות. אין כל מדרגת ודאי דומה לחברתה במידתה הכמותית והאיכותית. רעיון מרעיון, אמונה מאמונה, מובדלים הם זה מזה על פי מידת חיי הוודאות המחיים אותם. הוודאי המוחלט שוכן ברום עולם. בחוויון עוז העתיד לבוא, עולם הבא, אהיה אשר אהיה, הוודאי שמו כן תהילתו, ודאי סתמי. קודם כל רק נסביר, כל תפיסת עולם, כל השקפה, כל רעיון, כל אמונה, מדרגתם נקבעת לפי מידת הוודאות שלהם, וככל שהאמונה היא יותר גבוהה, מידת הוודאות שם היא יותר גדולה. עד שמגיעים אל הרמה הכי גבוהה של הוודאי שמו כן תהילתו, הוודאות המוחלטת. נחלים רבים, אומר הרב, מתפרדים ממנו, מהוודאי המוחלט. כולם אחוזים זה בזה. עד בואם לנהר אולי. כולהי ואולי. זה מדניאל, נהר אולי, ואובל אולי. ויובל אולי. ודאי הוא ביחס לכל הנוצר ממנו, לכל המתעצל ומתפשט מאורו, והם גם כן, לפי רובי ענפיהם, ודאיים הם כל אחד במידתו. והכל יונק ממקור הוודאות השפועה, מלשון שפע, מהוודאי המוחלט, הוודאי שלמעלה מוודאי. זאת גם הספקות, האולי הכי הכי נמוכים, הם ענפים של הוודאי, שהם יונקים מהוודאי, הם רק מאוד רחוקים ממנו, אבל הם יונקים את חיותם. החיות שלהם זה הוודאי שלהם, הוודאות שלהם. בכל עולם, בכל איש, עולה תמיד בעלייתו מידת ודאותו. ונחל אולי מתחבר הוא עם הנהר היוצא מעדן, מיסוד הוודאות, וכולם יחד שואבים לישד חייהם ממקור כל הוודאות, וממקור כל הספקות, ממקור שאיבת הוודאות, שמשם כל הספקות שואבים להחיותם, להעלותם, לרעננם ולפערם בפאר חי העולם. אני אצור כאן, הציור של הרב הוא ציור מרתק. הציור של הרב הוא ציור, קודם כל, באופן ציורי, אפשר לדמיין את זה, שיש נהר גדול, שהוא נהר הוודאי, ומהנהר הזה באים ויוצאים, כן? כל מיני נחלים קטנים, שאחר כך הופכים להיות ליובלים קטנטנים, ואחר כך כאילו ממש איזה זרזיפים, אבל א', כולם יונקים ממנו, וב', כולם גם שווים אליו בסופו של דבר. כל הנחלים זורמים, הולכים אל הים. עכשיו, זה הציור. במהות, אומר הרב,
הוא אומר אמירה מדהימה. הוא מדבר בשפה חסידית, כן נקרא לזה, או בשפה קבלית, שכל דבר צריך את החיות שלו. ומהו החיות, או מהי החיות של כל דבר? הוודאות שלו. מה שנותן את הוודאות, מה שנותן את החיות לדבר, זה מידת הוודאות שלו. הספק חי רק בגלל שבשורשו ניצב שם ודאי. שאפשר לגלות אותו, אפשר לחשוף אותו, אפשר להתרומם אליו. הספק הוא פועל יוצא של ריחוק מהוודאי, מהוודאי המוחלט. וככל שאדם מתעלה, אז הספק מתאסף אל הוודאי, כלומר בשפה פשוטה קיומית, ככל שמדרגתו ואמונתו של האדם הולכת ועולה, כך יש לו פחות ספקות ויותר ודאות. הדבר הזה הוא נכון גם לגבי תפיסת האדם, על פי הרב, והדבר הזה נכון גם לדרך ההתמודדות שלו עם ספקות. דרך ההתמודדות של הרב היא כזאת. הרב אומר, כשאני רואה לנגד עיניי ספק, סתירה, זה אומר שמדובר במציאות שהתרחקה, ירדה, נשתלשלה מן המקור. אם אני אצליח לטפס קומה, סביר להניח שבקומה מעל, מה שהיה נראה לפני כן בעיניי כספק או כסתירה, הופך להיות כוודאי. הדרך, נגיד, זה סוג מסוים של פרשנות לתפיסת התזה והאנטיתזה והסינתזה. מה זה סינתזה? תזה ואנטיתזה זה סתירה. זה ספק. הסינתזה היא היכולת להתרומם לקומה יותר גבוהה, שמתבוננת באופן יותר פנימי על שני צדדי הספק, וכשהיא מתבוננת באופן יותר פנימי על צדדי הספק, היא פתאום רואה שבפנימיות שלהם הם לא חולקים אלא הם משלימים אחד את השני. והפעולה של האדם בעולם להתמודדות עם ספקות היא לטפס לקומה יותר גבוהה, לחתור לקומה יותר גבוהה, ששם האמת ניכרת. סתירה היא טעות, ספק הוא טעות, ספק הוא ריחוק. וקרבה מייצרת ודאות, לא רק קיומית, אלא גם רציונלית, גם שכלית. ממש כך הרב מתמודד עם הסתירות של דת ומדע בהמון המון פסקאות. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת שאומר הרב, לא דוגמאות מעשיות, איך הוא מתמודד עם דרוויניזם, ואיך הוא מתמודד עם אשורולוגיה, ואיך הוא מתמודד עם כל מיני שאלות אחרות, אלא יותר מקומות שבהם הוא מציר על תפיסתו, על האופן שבו צריך להתמודד, לדוגמה, עם דת ומדע, כן? הוא אומר, אין, אנחנו צריכים לחסום את המעבר בפני כל ההכרות החילוניות. תלכנה ותתפשטנה, תתרחבנה, תסתרגנה ותתפתלנה, עד כמה שהן צריכות ועד כמה שהן יכולות, לעולם מוכרחות הן להשאיר את המקום האינסופי בעד הכרת הקודש, וסוף כל סוף, בהכרעתן של שתי הכרות זו לעומת זו, לבד מה שמוכרח הקודש להיות הנצדק, כן? שעד כאן זה כאילו לבוא להגיד, תהיה הכרעה לצד אחד, הוא מוכרח להופיע באורו גם על כל השטחים של כל ההכרות החילוניות. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו נראה שאין שם סתירה, או בווריאציה אחרת הוא אומר, המדע איננו צורר לתום, לתמימות. בהגיע המדע להשתלמות המוחלטת, התום יהיה תוצאה ממנו, וזאת נחמתנו. כלומר, לרב ברור בסופו של דבר, שככל שאנחנו מתעלים, יש פחות ספקות. לא רק במובן הזה של חיבור לקדוש ברוך הוא, ויש לך פחות ספקות כאילו באמונה. אלא גם היכולת לפענח, לפתור את הספקות הרציונליים שיש בעולם, את הסתירות שלכאורה אני מסתכל עליהן, אני אומר, הן לא פתירות, ככל שאדם מתקדם, ככל שאדם מתעלה, הוא מצליח לברר את האמת מתוך המציאות הזאת ולהגיע לתמונה אחדותית, לתמונה שלמה שאין בה ספק, הוודאי שמו כן תהילתו. אל מול התפיסה הזאת, נדמה לי שממש אפשר לומר שתמונת מראה של התפיסה הזאת, שאני רוצה להגיד שהתפיסה הזאת אולי מתחברת עם יחלוק וככן מברר דין אמת, אני רוצה עכשיו להגיע לפתרון של יהיה מונח, אני רוצה להגיד שמי שמייצג בעיניי את התפיסה של יהיה מונח שאומר, אני חי עם הספק ולא פותר אותו ומבין שהוא אימננטי להוויית חיי, והוא לא פתיר עד שיבוא אליהו, זה רבי נחמן. זה רבי נחמן, כמו שיכולתם לשער. ואני רוצה, קודם כל ממש לתאר כמה תיאורים, שוב,
בלי להביא את התורות בפניכם, אחר כך תרצו, אני אתן לכם רשימה של התורות. קודם כל, ממש לרבי נחמן יש תמונת מראה הפוכה לתמונת הרב שצייר פה, שהיא תמונה של הנהרות האלה שכולם הולכים אל הוודאי. רבי נחמן יש לו תמונה, גם הוא אוהב לצייר ציורים, והציור של רבי נחמן הוא ציור של עיגולים. הוא אומר, לאדם יש ידיעה, ויש לו שאלה, ספק. הספק הוא המקיף, הידיעה היא פנימית, והספק הוא המקיף. מה קורה כשהאדם מצליח לפענח את הספק, שהוא המקיף, ולהפוך אותו לידיעה? מה קורה לאדם הזה באותו רגע? אתם יודעים מה אומר רבי נחמן? מגיע לו מקיף יותר גדול. המקיף שהיה מעבר למקיף. כלומר, השאלה היותר גדולה שנמצאת מעבר לשאלה שאותה מצאתי לה פתרון. ואז מה אני עושה? אוקיי, עכשיו אני מפענח, מנסה לברר, לתת תשובה לשאלה הבאה, למקיף הבא, להפוך אותו לפנימי. כלומר, פנימי הכוונה מובן בטרמינולוגיה שלו, למובן, למפוענח. אבל אז מה קורה? מעבר למקיף הזה היה עוד מקיף. ועכשיו הוא הופך להיות השאלה שלי. כלומר, באופן פרדוקסלי, ככל שאדם מברר את הספקות שלו, הוא מוצא את עצמו ניצב בפני ספק יותר גדול, יותר קשה לפענוח. עד שיגיע אל הספק המקיף, המקיף, שזכה להיות המקיף באי הידיעה, והוא הספק שאין עליו תשובה, שגם משה כשביקש תשובה מריבונו של עולם, אמר לו שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. ואז מה קורה כשאדם הגיע למקום הזה, למקום הכי גבוה של משה רבנו? כשהוא מגיע למקום הכי גבוה, הוא פוגש את הספק הכי גדול. את הספק שאין לו תשובה, שאין לו פתרון, שאין לו פענוח. למה זה קורה ככה? למה זה צריך להיות ככה? כי בתורה אחרת, שגם כן בוודאי אתם מכירים, בתורה סמך ד', תורת חלל הפנוי, רבי נחמן אומר שביסוד הבריאה, ביסוד הקיום, מונח פרדוקס, כי צריך לומר בו זמנית, על פי תורת האריז"ל, בלי להיכנס לפרטים, חשוב להרגיש את המנגינה עכשיו, כן? זה צריך לומר שהקיום שלנו יושב, מבוסס על ספק, או מבוסס על פרדוקס, על משהו שהוא בלתי ניתן לפתירה, כי בו זמנית צריך להגיד שלית אתר פנוי מיני, ובו זמנית צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא פינה מקום ויצר חלל פנוי כדי שיוכל העולם להיברא. ולהגיד בו זמנית לית אתר פנוי מיני וחלל פנוי, להגיד את זה בו זמנית זה פרדוקס, פרדוקס שלא פתיר כל עוד אנחנו בני אדם. כלומר, ביסוד היסודות של האמונה, אומר רבי נחמן, מונח פרדוקס. אבל אם תרצו להגיד, יהיה מונח פרדוקס. כי המהות של האמונה זה האין סוף שפוגש את הסוף, וממילא במהות שלה, במקום הכי הכי עמוק, נראה לך שהשאלה של הגיל של העולם היא שאלה מטרידה לאדם מאמין? האם העולם הוא 5,781 או האם הוא מיליארדי שנים? נראה לך שזאת הבעיה? חמודי, זאת הבעיה הקטנה של האדם המאמין. ככל שתעמיק וככל שתלמד יותר וככל שתתעצם יותר, ככל שתתקרב יותר אל האינסוף, ככה תגלה כמה מושתתת בתוך תפיסת האמונה מושתת הספק. וממילא אומר רבי נחמן, כשאתה פוגש את הספק בעצה הגבוהה יותר, כן? אמרתי, יש שתי רמות אצל רבי נחמן. יש את העצה ליהודי הפשוט שאומר, תברח מהספק, כן? אתה כבית דין, אל תיכנס כל דעלים כבר, עזוב את המציאות, תברח מזה. אבל יש תפיסה יותר גבוהה של רבי נחמן, שהיא תפיסת הצדיק, וכידוע, על פי הרבי מלובביץ', כולנו צדיקים בדור הזה, אז כולנו צריכים לאמץ את התפיסה הזאת. כולנו שוחים עמוק, עמוק, עמוק בתוך החלל הפנוי בחיים שלנו. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הלוקסוס של להסיר את המבט או להפנות את המבט מהספק. אנחנו חייבים ללמוד לאמץ, רבי נחמן אומר, את המודל של יהיה מונח. להכניס את הספק לקרבי, לשים אותו על איזה מדף, ולהגיד, עד שיבוא אליהו, אני חי עם העובדה המצערת או לא מצערת, שאני יודע כבית דין או כאדם, שיש ספקות בעולם שאין בכוחי לפתור אותם לעולם ועד. עד שיבוא אליהו, עד הגאולה השלמה. אין בכוחי לפתור, ואני לא בורח מהם, אני חי איתם.
אני מניח אותם בקרבי, יהיה מונח. אני לא מתעלם מהם. זה צעד אקטיבי. אני מאמין עם זה. אני לא מאמין למרות זה, אלא אני מאמין עם זה, ביחד עם זה. המהות של האמונה היא, לפי רבי נחמן, היא אמונה שיש בה ספק, שיש בה פרדוקס, שיש בה שאלה, שיש בה יהיה מונח עד שיבוא אליהו. וזה פתרון שהוא פתרון אחר. אני רוצה עוד פעם לחדד את ההבדל דווקא בין היה מונח, כלומר בין רבי נחמן, לבין שתיארתי מקודם בשם רוזנצווייג, כן, נגיד. כי גם הוא לא פותר את הספק, גם הוא, אבל למה קראתי לזה יחלוקו? כי אני חושב שלבוא ולהגיד, יש את העולם המדעי ויש את העולם התורני, אני חי עם זה בשלמות, אני חי עם זה בשלמות, זו חוויה שלא חובה את הקונפליקט, היא לא חובה את הספק, היא לא מתעמתת עם הסתירה, היא פשוט חיה בסוג של דואליות כזאת. יחלוקו, מה? בסוג של פיצול, כן? ויש אנשים שחיים ככה, הם לא מוטרדים. הם לא מוטרדים מהספק. והם לא מוטרדים מזה, והם יודעים שהם לא בררו את האמת, הם יודעים, אבל הם חיים אומרים, כן, זה ככה אומר המדע, ככה אומרת התורה. אני חיים זה בשלמות, אני חיים זה בשלמות. רבי נחמן, למה אני קורא לזה יהיה מונח ולא יחלוקו? כי רבי נחמן חווה את הקונפליקט במלואו. הוא קם כל בוקר עם כאבי בטן של הספק. זה לא איזה חיים נינוחים. יהודי כזה צריך לצעוק. אין יאוש בעולם כלל. כי זו חוויה שאתה מבין, אתה חווה, אתה מניח, יהיה מונח, אתה נוטל את הממון המסופק הזה ושם אותו אצלך ואומר, אני יודע שאני צריך לפתור את זה, שזה אחריות שלי, שזה חלק מהעולם שלי, אבל אני לא יכול. בינתיים אני לא יכול. וזה סוג אחר לגמרי של עמידה מול הספק. כלומר, במילים אחרות, נראה לי שהמרחב של הפתרונות שבית דין נוטל על עצמו במציאות של ספק אונתולוגי, נקרא לזה, ספק בלתי פתיר, מרחב האפשרויות האלה יכול להיות מתורגם גם באופן כללי לחוויית העמידה שלנו מול ספקות בחיים, ספקות באמונה. יש פתרונות שונים. כנראה שיש אנשים שונים, יש נפשות שונות, יש אופי שונה, יש אדם של לחיות כמו הפתרון של רבי נחמן, הוא פתרון, זה אדם שהוא לא יוכל לחיות ככה, הוא לא יוכל לשרוד את היום-יום שלו, מתוך התחושה הזאת של, כמו שהוא אומר שם בסיפור, כך מנהיג השם את ברך את עולמו, בסיפור שמתאר את האבסורד של איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. כן, רבי נחמן יכול להגיד כך, מנהיג השם את ברך, יהיה מונח, כן, זה מונח בקרבי, הספקות, הקושיות, השאלות הקשות, מונחות בקרבי. עד שיבוא אליהו, הם מונחות בקרבי. ויש כאלה שלא יכולים לחיות ככה, והם צריכים להסיר מבט מן הספק. ולהגיד, אני לא מתערב, אני לא נכנס לתוך הספק, אני לא מכניס, אני לא מנסה, אני לא חי אותו, אני בורח ממנו. ויש אנשים שחותרים אל האמת ואומרים, כן, אני מאמין עדיין באמונה תמימה, שאפשר לפתור את הספקות, שאפשר לפתור את השאלות, שאפשר לחתור את האמת. הוודאי שמו כן תהילתו. ויש אנשים שחיים בפיצול. אז נראה לי שיש פה ככה איזה מסלול אמרה יפה לבירור שצריך לעשות אותו הרבה יותר ממה שעשיתי, כן, נתתי אותו כאנקדוטות קטנות, אבל כל אחד מוזמן עכשיו לנסות לחשוב איך הוא מתמודד בחיים שלו עם ספקות, עם שאלות, עם קושיות, עם סתירות, מה הדרך שהוא מרגיש שהיא מדברת אליו, מה הדרך שהוא בוחר, יכול להיות יותר מדרך אחת, יכול להיות פעם ככה, פעם ככה, יכול להיות בשאלות כאלה ככה, אבל זו הזדמנות לבחון מהי המתודולוגיה שאיתה אני ניגש אל הספק שנמצא בתוך החיים, בתוך חוויית חיים. עד כאן.